לפחות ראש העיר, יהושע, שוקי אוחנה, אבי דיכטר, חבר הכנסת, הרב נאורי, דני, אהוב ליבנו, משפחות יקרות, אהובות. אני לא נולדתי בצפת, ולא הייתי כאן כשהיה הרצח הנורא הזה, אבל התחושה היא כאילו אנחנו משפחה. התחושה כאילו אנחנו משפחה גם פה, וגם עם כל הרוג או פצוע טרור אחר, בין אם זה מלוד, בין אם זה מיהודה ושומרון, בין אם זה תל אביב, אם זה מחדרה, כי בסופו של דבר הוא נהרג כי שם השם נקרא עליו, שם ישראל נקרא עליו. וזה באותה מידה יכול להיות כל אחד מאיתנו. השנאה שלהם אליו או אליה לא פחותה מהשנאה שלהם אליי. וצריך לזכור את זה. לזכור את זה, וזה זה מה שמגבש את כולנו למשפחה אחת ולכאב אחד וגם למסירות. גם למסירות. כשאנחנו נלחמים בהם, חושבים לך, אנחנו נלחמים על הבית שלנו. כשאתה שומע תיאורים של חיילים שנכנסים לתוך הבית ספר במעלות, או מטוס סבנה, או מקומות אחרים, הם נכנסים מתוך ידיעה שהם יכולים להיפגע, יכולים להיהרג, הם לא מכירים אף אחד מהמשפחות, אבל הם מוסרים את נפשם. למה? כי אנחנו משפחה אחת. וזה באמת משפחה, זה לא משפחה בסיסמאות, זה משפחה בדרך כלל אנחנו מוכנים למסור את נפשנו אחד על השני. וזה התיקון הגדול לאותה שנאת חינם שהחריבה את ביתנו ושרפה את היכלנו והגלתה אותנו לבין האומות. אנחנו, הכאב הזה שאנחנו יושבים פה ביחד, ולא רק בטקס הזה שהוא טקס בסוף, שמבטא הרבה, אלה 24/7. אנחנו נמצאים עם משפחות, המשפחות צריכות לדעת את זה. לב כל ישראל איתם. בין אם זה באירוע הזה, או בין אם זה באירוע אחר. אנחנו פה רוצים לחבק ולומר, אמו אנוכי בצרה. כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. כשעם ישראל סובל, אני איתם. מה אתה, הקדוש ברוך הוא שובה עם עם ישראל? זה מעשה, זה הדרכה, והלכת בדרכיו. ללמד לנו שהאדם צריך להיות יחד עם חברו. הגמרא אומרת שאין בעולם אבון יותר חמור מאשר אדם שכשהציבור נמצא בצרה, ואני אומר, לך לביתי ואוכל ואשתה, זה לא ענייני. אדם שמתעלם מכאב הציבור, אומר את הגברה עליו, נגלה באוזני השם צלקות, אם יחופר האבון הזה לכם הטובותו. אין. זה אבון שאין לו כפרה. וכנגד האבון הזה יש לנו את המצווה הזאת, להיות יחד. אנחנו יחד איתכם. זהו. השם יחזק אתכם, ינחם אתכם, ייתן לכם ברכה. וכן יהי רצון לומר אמן.